פרק ט"ו. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, מה יהיה עץ הגפן מכל עץ, הזמורה אשר היה בעצי היער? היוקח ממנו עץ לעשות למלאכה? אם ייקחו ממנו יתד לתלות עליו כל כלי? הנה לאש ניתן לאוכלה. את שני קצותיו אכלה האש, ותוכו נחר. היצלח למלאכה? הנה בהיותו תמים לא יעשה למלאכה, אף כי אש אכלת הוא ויחר, ונעשה עוד למלאכה. לכן כה אמר אדוני אלוהים, כאשר עץ הגפן בעץ היער, אשר נתתיו לאש לאוכלה, כן נתתי את יושבי ירושלים, ונתתי את פני בהם, מהאש יצאו והאש תאכלם. וידעתם כי אני אדוני, בשומי את פני בהם, ונתתי את הארץ שממה, יען מעלו מעל נאום אדוני אלוהים.